אחד יודע, רבותיי, שהיסוד של עם ישראל שורך הגן השר, הנחסר המזג, יש לך את השבעים סנהדרין, יש לך חביבי את, את אותם אנשים, רבותיי, שבשביל להיות בסנהדרין, אתם יודעים מה זה להיות בסנהדרין? מי שיסתכל קריטריונים להיות בסנהדרין, אתה אומר, טוב, אולי אם אני אחיה כמו מתושל ארבע פעמים, אולי אני אצליח להגיע לזה. להיות בסנהדרין, אתה צריך לשלוט בכל השפות. שמעתם? כל השפות לדבר חלק. כל השפות. חלק. אתם שומעים איזה אנשים יהיו בסנהדרין? צריך לדעת כישופים. לדעת את כל הכישופים שבעולם. אה? כן. חייבים לדעת כל הכישופים. אמר רבי עקיבא, אני יודע, כישופים של כישויים, של דברים עזויים. חייב להיות נשוי, ויש לו ילדים בבית. למה? תראו איזה קריטריונים. למה? כי אם אין לו ילדים בבית, איך הוא ידון דיני נפשות? אין לו רחמים. הוא יבוא להרוג מישהו, לגזור עליו גזר דימה, ותן לו מספיק רחמים. אבל יש לו ילדים, הוא כבר חיתן אותם, כבר אין לו רחמים של אבא עם ילדים בבית. שמעתם? קריטריונים מבהילים. סנהדרין. מה? שליטה עצמית. אני בא לדון דין מוות, דין נפשות, תעצור שנייה, תחשוב שאם זה היה בן שלך, איך היית נוהג? וואו! חרב מונחת לו בנירכותיו. שמעתם אחריות? זה תורה. זה נקרא תורה. תורה זה אחריות. תורה זה לא שלוף. אסף זה שלוף, יקרובו ימי ולבי הרגע. מה אתה הרוג? מה? אמא שלך לא תבכה. ואתה לא הורג דח שלך. מה עם רצח? לא מעניין כלום. אני שומר כיבודיו. כיבודיהם לא נורא. יש לנו יום ההם. Mother Day. מה זה? יום ההם. יום אחד מקבלים את אמא, כל השנה נותנים לה פצצות. יום הזקן. יום אחד ראיתי יום הזקן, אמרתי, אמא, יום הזה מקדים זקן, איך מספיק לגדול זקן? אומרים לו, יום הזקן, יפה. טוב שיש יום אחד שמקבלים את הסקנים. יום אחד, יום אחד מקבלים אותו, ואחר כך היה ללך. אצלנו רבותיי, כל יום זה יום האם ויום האב. יום האישה זה כל יום. אין יום האישה, יום הבעל, יום הילד, יום הכלב, יום האיגואנה. אין. כל יום זה אותו יום. כבוד לבעלי חיים זה כל יום. כל יום, רבותיי, יש איסור דאורייתא של צער בעלי חיים דאורייתא. כל יום יש מצווה לתת אוכל לבעל חיים, ראיתי אותו שהוא רעב, יש מצווה ורחמה וכל מעשיו. אתמול, היום, מחר.